חייבים, לא עושים את זה, הפקודים חייבים לבדוק. יש את זה, פחות מחברים על מה רצות. לא, לא מדברים על ה... מה זה תרומה? מה זה תרומה גדולה? כמה תרומה צריכים לתת לכהן? מסרים, דורי סיים משהו. מסרים, מסרים. לא שלא, אבל כמה צריך לתת? אחד שאין לו שדה, מה הוא צריך לעשות? צריך לתת אחד מ-61 ו-55. ואז הוא צריך לתת, מה ההבדל בין תרומה גדולה לתרומה סמייסר? יש הבדל? זה תרומה סמייסר, זה תרומה סמייסר, זה תרומה סמייסר, זה תרומה סמייסר, זה תרומה סמייסר. תרומה סמייסר, הלוי, נכון, על הכהן. מה הוא קיבל מהישראל? תרומה. מהישראלי שם. מהישראלי שם מותר לזר לאכול? כן. תרומה סמייסר? מתי יוצאו שלא קרה בחיימש? שגר. שגר. תמוד. גם תרומה גדולה, זר שאוכל אותה, חייב קרה בחיימש. תרומה גדולה או תרומה סמייסר? או שתיהם? שתיהם. אישה שהיא ישראלית, לזר מותר לאכול תרומה? לא. אישה שאבא של הזר, ישראל, והתחתנה עם כהן, מותר לה לאכול תרומה? כן, כן. כן, לא. אה, כן. אם בעל החיים, בעל החיים, בעושר, עומד בין הילדים. יש להם. אילנות יכולים להיות דפנות לסוכה? עד שהוא מאוד מאוד מוטרד מותר או חייב לקרוא קרישמה? תראה, אני מבין את זה. תראה, אני מבין את זה. זה פשוט פתור. איך חייב? מה זה תראה זה דמיצה? חתן. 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 אולי אתה מתולה. לא, אז יש את זה. לא, חתן ו... כל אחד זה תורגת על הדמיצה. מה? זה מיצה בלי? איך להגביל? לא, זה לא תראה בדמיצה. זה לא מיצה, זה לא תורג, זה לא תראה. עד שאבא שלו נפטר הוא מאוד מאוד מצטער. אז פתור רק מסיבון ביום, והכל שער חייב, וכל שער חייב, וכל שער חייב. הוא נקרא את הרות תירדה דמיצווה? לא, לא, הוא לא. הוא לא, הוא לא. הוא לא, הוא לא. הוא לא, הוא לא. הוא לא. איפה לומדים שאחד שהוא עוסק במצווה, פה תורם מן המצווה? שיתו בלי טוב שבילים במיזה אם יש ריח לא טוב בסוכה פטורים מן הסוכה אם הוא בנה את הסוכה בכוונה לדרך הוא יודע שיש שם רעיון לא, אבל אם זה יהיה באמצע לא, בעצם בסוף שיחת רגע